הייתה בריכה שם. איפה? בשדרות רוטשילד. היה איזה מין בריכה כזו, עם איזה קצת... לא בריכת שחייה. לא, אבל אנחנו היינו נכנס, היינו שחיים, היה לנו בגד ים, והיה לנו כובע ים, כובעי ים. בריכת דגים כזאת. היו שם דגים. ואתם הייתם לקחות את ה... מצחיקות אתן, לוקחות כובעי ים, בגדי ים והולכות, זה בטח היה בגובה כמה? זה של 50 סנטימטר. זה היה כלום, כן. אסור היה, היינו צריכים להתכופף. בתור המים. זה היה בשדרות רוטשילד.